התחלתי לכתוב את הספר הזה מתוך דיכאון עמוק. בתחילת תקופת הקורונה מצאתי את עצמי מסוגרת בבית עם ילד בן 3, הריון מתקדם, ודיכאון קשה שתפח לממדים עצומים. גרתי אז בשכונת הדר בחיפה, שכונה צבעונית עם קהילה חמה ומחבקת, אבל שכונה שיש בה גם חושך, פשיעה, מזריקים בגני השעשועים ושריפת מבנים. בתוך הדיסוננס הזה בין חושך לאור, לא יצאתי מהבית. במקום זה כתבתי ספר. צפיתי במדינה שלי מתפוררת, אלימות, שחיתות איומה והמון שנאה. העם התפלג. שאלתי את עצמי שוב ושוב, לאן כל זה מוביל? ומתוך השאלה הזו נולד הספר שלי, בועה במים גועשים. הספר עוסק בלב ליבה של ישראל המפולגת שנת 2045. במדינה בה חוסר ההסכמה מהדהד, שעה שהרחובות זועקים לשינוי וההפגנות נגד הממשלה גוברות, ישראל הופכת לפסיפס של קהילות מפורזות שנשלטות בידי הנהגה מושחתת. בועה במים גועשים הוא ספר מדע בדיוני שמדלג בין דיסטופיה לאוטופיה ושוזר בתוכו סיפור אהבה בלתי צפוי. גם היום, אחרי כל מה שעברנו, עדיין לא ברור לי לאן החברה שלנו הולכת, ואני מרגישה שהספר רלוונטי מתמיד. מתוך החשש לפילוג שאין ממנו חזרה, יצרתי לי עתיד אלטרנטיבי. עולם שבו השנאה ממשיכה והפילוג מתגבר, אבל בתוך כל החושך הזה, אנשים עדיין נלחמים על החופש שלהם. הכתיבה עזרה לי להבין שבכל חושך יש גם שביב של אור. אני מזמינה אתכם לקחת חלק ביצירה שלי. תמכו בפרויקט ההדסטארט שלי, קנו את הספר לפני כולם, ועזרו לי להוציא אותו לאור. לכל התומכים אני מבטיחה מתנות מגניבות, וגם מרצ'נדייז ממש שווה. כל תמיכה חשובה.